שירו אתם? חלום פתוח, תבוא ברוח, תלטף אותה, רוס הכל. צריכים לזוז בזה, אני בטוח, לארוז לנוע, תוך כדי נבין לאן שלומי. חיכינו די, אז רק תגיד יו! יו! יד ביד נשלב ונהיה לב פורם וציפור. רגע ברגע עולה, אל תשאלי ענה ולמה בך, על חוף מפתחים תפתחי את דיבך, תראי איך ברגע קורך חייך. נה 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 נה. זה חלום פתוח, אוויר מנוח, קו המים מתקרב לחוף. הזמן נוזל, עכשיו נשבות לנוח, לפחות שבוע, לא נחשוב על שום דבר. חיכינו לו והנה בא היום. יום. יד ביד נשלב ונהיה לב פועם וציפור. רגע ברגע הולך, אל תשאלי ענה ולמה ואיך, על חוף מבטחים תפתחי את ליבך, תראי איך ברגע הכל יחייך. נה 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 נה. תלטף אותה, הרוס הכל. צריכים לזוז בזה, אני בטוח, לארוז לנוע, תוך כדי נבין לאן. והנה בא היום. יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם. היה נחמד, נחמד, היה ממש נחמד, היינו אז חזרנו שוב, היה ממש נחמד. 100 שנה דבר לא השתנה, נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. נלך, נחזור,
נעמוד שעה בתור, עשו שטויות, נמרח קצת יות, ונתראה בבור. מכאן לשם זה לא לוקח זמן, עדיף לגמור ביחד עם כולם. אחד, אחד, יודע כל אחד, להוריד את המים, לשתות לחיים, העיקר שיהיה נחמד. נחמד, נחמד, היה ממש נחמד, נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. מה עושים עליי? הקלה גדולה, בוכים וצוחקים, כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי, ותחושות טובות חמות מלוות אותי. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב, כמה
הטוב שנפגשנו כאן פנים אל פנים השירים שאהבנו תודה איתי בכל מצב מלווים אותי מבית ואור לבכם עכשיו אור שהולך איתי כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה את לבכם אליי לפתוח לרווחה כמה טוב טוב שנפגשנו מה אני בלעדיכם יחד התרגשנו כל זה בשבילכם כמה טוב כמה טוב שנפגשנו כאן פנים אל פנים השירים שאהבנו שנפרדים אוספים את השירים בזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים וביחד עוד נשיר את כל השירים אני בלעדיכם יחד התרגשנו כל זה בשבילכם כמה טוב כמה טוב שנפגשנו כאן פנים אל פנים השירים שאהבנו תודה על השנים משעמם לך בחיים, נכון? אבל שירותים למעלה, לא למטה. אבל
ארביב. רגע, אני רוצה לצלם אותה. אני יודעת צלם, את ממש מכוערת. אני תמיד אפשר. אני תמיד עושה אותי, שהיא חושבת שזה פייטר. את לא, אהבה. או, תשלח את זה, תגידי לה. עונש. תעשי לה רווח, תגידי לה, לשתי מילים. אנשים. אוי, כמעט נפלת, איזה בסה. שקרנית. אנחנו כאן. הם לומדות להיסטוריה. בין נשים לדברים. עם הבריזה. אני? לא, אני לא. שאני שרופה לכם, אני חושבת עליכם כל רגע ורגע. היא לא באמת... שימי, אני לא תכנס. היא לא תכנס, אני כל חיים בסלד. מי תכנס, מה זה? כן. אפייה! סיפר לי הכל, חוץ מאיך לעצור את האופניים. אני אדרי לבכות. ואני פשוט דבק לי אבך, חשבתי שאני מתמות, תראו מה קרה לי במרפק. הוא פשוט לא אמר לי איך לעצור את האופניים. יכולתי למות. די! אני אפילו לא יודעת אם זה וידאו! את יודעת, וידאו? שמעו אותם מפרספסת. Yes, sir!
סלומה, סלומה. אוי, מה קרה? מה קרה החיים שלי? איפה הטלפון שלי? סתם, אני יודעת איפה הטלפון שלי. את לא יודעת איפה הטלפון. נבלתי. שבוע חבלה. יאללה, ככה אני מחבקת אותו. יש לך עוד משהו להגיד? אני אומרת בוא נחרים את אורל. וואי, אני אומרת בוא נחרים את מעיין, מי שאיתי. וואלה, כולם מקבלים אחר ארטיקים בטעם דבדבן. רק על זה יחרים אותך. אין לי איך את מרגישה החיים שלי בלב. אני תמיד מרגישה בסדר, למרות שנראה לי שבגלל הידיים תקפות ואני אקרר בגלל זה. טיפי. תגידי לו. תקשיבי, בוקר כיתיים היפות. הצהוב הזה ממש מכוער. מאוד. כולם היו יודעים מה סתמאות. תראים את זה עם החושב. ראית? אני התלהבתי. אנחנו סתם מאפנים, רק ב-6 בבוקר אנחנו פה. אבל אני צריכים לקום בשביל לא סתם. נכון. חיים שלי, אתה רואה? זה די מתלונן. משה מתלונן, הוא בא בטענות להשם. אומרים לי, מה? איך אין לחבר? איך אין לחבר? נצחה מישהו שרוצה להסתכל רק עליי ורוצה רק אותי ומדבר רק איתי ונושם רק אותי. אני אחת ויחידה. כולנו צדיקים בסדום והכל לשם שמיים. Dark energy is without touch. Our jewelry is beyond touch. And I got a colorful aura like I got neon guts. חתולינית. אימא, לי! די! תרים! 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 לא, טוב, אני יכולה להיות זמרת. תגידו לי שאני יכולה להיות זמרת. יכולה להיות זמרת. יש. וואי. הנה, תוצאה, את לא יכולה לראות את עצמך מרוב שיש לך ציצי. היי, סליחה, לא תוצאה, תותי. ראה, תראי. אני מוכנה את זה. את שומרת על השעה? זה לא יעזור, המשקל יישאר אותו דבר. אני לא אשמן, לא, אני רק מנסה לראות את המספר של המשקל. Because I'm